למה לא להילחם כדי לשפר את המצב בארץ? אני נלחם. מה אתם חושבים שאני עושה כאן? שוב, אבל יש את העניין של... מישהו שאל אותי פעם למה לא להילחם? התשובה שאמרתי לו זה I know a lost cause when I see one. אז... אני גם לא חושב שזה lost cause במובן מסוים, אבל הכל שאלה שוב, של איפה תשקיע את המאמצים שלך. אם באמת להצליח, או בוא נגיד להשתקע במקום אחר, ידרוש ממך פחות משאבים, מנטליים, פיזיים, כלכליים, איך אתה תסתכל על זה, להתאמץ להשקיע פה, אז אני לא רואה סיבה למה להשקיע פה. זה כאילו, באמת, באמת ככה, זה לא, אנחנו כבר לא חיים בשנת 1890 או משהו, שזו המדינה שלך ואין לך שום מקום אחר בעולם, ולא, זה ממש לא נכון, שמעתי עשרות סיפורים על ישראלים שמצליחים בחול, והעובדה שהם ישראלים או יהודים לחלוטין לא הפריע להם בשום צורה, וזה לא מקרה קצה, זה הרוב של הישראלים שבוחרים להצליח בחול, אז אין שום סיבה בעולם להשקיע פה, אם זה דורש ממך הרבה יותר מאשר להצליח. בן אדם בשורה התחילה קודם כל ידאג לצרכים שלו, כי בן אדם שרוצה להילחם כדי שיהיה פה יותר טוב, זה כי הוא רוצה שיהיה לו ולסביבה הקרובה שלו יותר טוב. ואם זה יכול להתקבל באמצעים הרבה יותר פשוטים, אז אין שום סיבה שלו, עיקרון הפעולה המינימלית, כמו שהזכרת, הכל זה. אני אקח את זה לבחירת ילדים, למה לא להילחם וזה. שמעו ילדים, אני מצטער להגיד לכם, אבל אשתי והבת שלי ואח שלי יותר חשובים לי מכם. לא ספק. אבל זה בגלל שאני אינדיבידואליסט, אגואיסט, ואני חושב שזה, אבל שוב. זה בסדר גמור שזה ככה, זה בסדר גמור. יש באיזשהו מקום איזשהו צורך שיש לי, עוד מעט נסיים כבר, יש באיזשהו מקום איזשהו משהו בי ש... כמעט רוצה להתנצל על זה, בגלל שבכל זאת, אתה יודע, גדלתי על כל הסיפורים ההירואיים האלה של קום המדינה, הציונות, ההיסטוריה היהודית, גם היותר עתיקה. זהו, מישהו אמר שהוא מפחד שהילדים שלו יהיו יהודים. למה, אתה הולך לגור בערב הסעודית או משהו? למה שתפחד מזה?